אנחנו נמצאים בעבודה טרופיזם, שהיא שיתוף פעולה בין האמנית הישראלית ליאת סגל, שעושה עבודות שמבוססות טכנולוגיה, לבין דוקטור יסמין מרוז מבית הספר למדעי הצמח באוניברסיטת תל אביב. ומה שיש לנו כאן הוא שדה טכנולוגי של גבעולים דמויי צמחים, מצופים בסיבי פחמן, מה שמחזיר אותנו לחומר הטבעי, אבל יש לו מין נראות מבריקה כזאת טיפה מלאכותית, והצמחים האלה מגיבים לאור שמשתנה ברחבי הגלריה, הם כל פעם זזים ומתכופפים לכיוון האור, בדומה לאיך שצמחים נוהגים בטבע, וגם במעבדתה של דוקטור מרוז, שהפרויקט שלה הוא חלק מפרויקט בינלאומי שנקרא גרובוט, שבו קבוצה של מדענים מרחבי העולם עובדים על בנייה של רובוט צומח. במעבדה אנחנו חוקרים התנהגות של צמחים, ואנחנו עושים את זה על ידי זה שאנחנו בוחנים את התנועה של הצמח כתגובה לכל מיני גירויים של הסביבה. זה יכול להיות אור, זה יכול להיות כיוון של גרביטציה, מים וכן הלאה. בגדול, כשאני מדברת על התנהגות, הכוונה היא לכל מיני תהליכים בסיסיים שאנחנו רואים בכל מערכת ביולוגית, כמו קבלת החלטות, תקשורת בין יחידים, התנהגות קולקטיבית, זיכרון וכן הלאה. השדה הזה הוא בא להראות לנו את המוגבלות שלנו ביחס לצמחים. אנחנו חושבים עליהם כיצורים נייחים, דוממים. בעולם הרפואה, כשאומרים צמח, חושבים על משהו שאין לו שום קליטה של מסרים מהעולם ושום יכולת להגיב. ובעצם מה שאנחנו לומדים דרך המחקר המרתק של דוקטור מרוז זה שצמחים הם יצורים תבוניים, שיש להם זיכרון, שיש להם יכולת לקלוט אינפורמציה מהסביבה שלהם, שיש להם יכולת לקבל החלטות אסטרטגיות, ואפילו שהם פועלים ביחד כקבוצה, הם יודעים להתחשב אחד בשני, הם יודעים את מקומם בהיררכיית הכוח והיכולת בסביבה שלהם. עכשיו, אני רגילה שכשאני מדברת על התנהגות של צמחים, בדרך כלל אנשים מרימים גבה סביבי, וזה כנראה נובע מתוך זה שאנשים פשוט בסופו של דבר לא מסוגלים לתפוס תנועה של צמחים. כי צמחים זזים המון, אבל הם זזים לאט כי הם זזים מתוך גדילה. ולכן גם נורא קשה לנו לחשוב על צמחים מתנהגים. וזה מבחינתי נקודה שמאוד מעניינת אותי, כי זה, יש כאן בעצם ערבוב בין מדע טהור לבין משהו שקשור בכלל לתפיסה אנושית. וזה הדבר שמאוד עניין לחקור עם העבודה הזאת. המדיום שלי באומנות הוא טכנולוגיה. אני משתמשת בתוכנה, במידע, באלקטרוניקה, בחומרה, במכניקה. כל זה כדי להעביר בסופו של דבר מסרים שבוערים בי כאומנית. במקרה של העבודה שלנו בטרופיזם, התעניינתי מעבר לנושא של הצומח בבני האדם. זאת אומרת, מאוד מעניין אותי היכולת שלנו לנחוח ברגע ולתפוס באופן כללי. בעבודה אנחנו יכולים לראות את התנועה האיטית, שעדיין איטית, היא עדיין מאתגרת אותנו כמתבוננים, כצופים, אבל בסופו של דבר היא מהירה בהרבה מהתנועה של הצמח עצמו. אנחנו בדרך כלל רואים צמחים, אבל אנחנו לא מסוגלים לתפוס את התנועה שלהם וכתוצאה מזה את ההתנהגות שלהם. וזאת המגבלה שלנו. מעניין לומר ששיתוף הפעולה שהיה ביני לבין יסמין הוא לא עוד שיתוף פעולה בין אומנית למדענית שבה נוצרת איזושהי השראה משותפת וכל אחד פונה הלאה ופועל בדרכו, אלא זאת הייתה עבודה אמיתית משותפת שבה סט הכלים המשותף שלנו, שלי כאומנית וכטכנולוגית ושל יסמין כמדענית וכאישה שרגשה מאוד לאסתטיקה, התבטא בסופו של דבר בדבר הזה שנוצר ולא יכל היה להיווצר בשום אופן אחרת לכל אחד בנפרד. אני גם אגיד שבסופו של דבר, כשהתערוכה הזאת תיסגר, הרעיון הוא גם להשתמש ברובוטים האלה כדי בעצם לשאול ולבחון שאלות מדעיות. כך בעצם אנחנו נסגור מעגל בין מדע ואמנות. ואולי אם אנחנו נחשוב קצת יותר כמו צמחים, ומכאן תת הכותרת של התערוכה, צמחים חושבים, חושבים צמחים, אז היחס שלנו לעולם שסביבנו יהיה מקיים יותר.